בוקר טוב, ערן סולומון כאן עם עוד הבזק תורה. אתמול דיברנו על בעשרה מאמרות נברא העולם בפרקי אבות, ואמרתי שמדובר פה על בעצם עשר פעמים המילה ויומר במעשה בראשית, שהקדוש ברוך הוא אומר ויומר אלוהים יהי אור, ויומר אלוהים ירקה בדוח המים וכו' וכו' וכו'. וזהו, ויש שם עשר פעמים ביומר. האומנם? כשבודקים וסופרים שם בפרק א' ובראשית, רואים שיש שם רק 9 פעמים ויומר. אז את השאלה הזאת, כמובן שאלו חכמנו זכרונם לברכה, במסכת ראש שנה, ושואלים, והרי יש שם רק 9 פעמים ויומר. אז התירוץ של הגמרא הוא שבראשית נמי מאמר הוא. שבראשית, המילה בראשית נחשבת כמו מאמר. כאילו כשכתוב שם בראשית, זה כאילו עוד איזשהו ויומר. אז מה יוצא פה? יוצא פה שבעצם המאמר הראשון הוא מאמר נסתר. וזה מושג שנקרא מאמר נסתר. זאת אומרת שיש איזו בחינה שנסתרת שבעצם מתחילה את הכל. ובעצם מה שמסתתר מאחורי זה, זה מה שהמשנה הזו עצמה אומרת, ועלו במאמר אחד הכל היה יכול לברות, אלא ליתן שכר לצדיקים ועונש לרשעים. ככה המשנה אומרת שם, כמו שהערכנו אתמול, אנחנו לא יכולים לתפוס מציאות כזאת של בבת אחת. אבל המציאות של בבת אחת באמת נמצאת, היא באמת קיימת, היא רק נסתרת. כאילו בבראשית באמת זה המאמר ויומר אלוהים יהי עולם. והמאמרות אחר כך הם בעצם רק הוצאה לפועל של, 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 של המאמר הראשון הזה הנסתר, שבו בעצם הכל בבת אחת. ובאמת חכמים רמזו גם לדבר הזה, בפירוש שלהם של הפסוק הראשון של בראשית, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שאת השמיים, את השמיים וכל אשר בם, את הארץ וכל אשר בה. שהמילה את היא מילה מיותרת ובעצם רומזת לנו רומזת עוד, מה? שזה לא רק השמיים אלא גם כל מה שבתוכם, ולא רק הארץ אלא כל מה שבא. אז באמת יש איזו בחינה שהכל נברא בבת אחת, ומה שכתוב אחר כך שכל דבר הוא לפי הזמן שלו, זה באמת רק לפי ערכנו, מה שנקרא, לפי מה שאנחנו יכולים לתפוס. קיצור, שורה תחתונה מכל הסיפור הזה, ומחר בעזרת השם אני רוצה לדבר, להאריך קצת על המילה המיוחדת הזאת, את, א' ת', שהיא ייחודית לעברית. אבל שורה תחתונה, מה שעושה מכל הדבר הזה, זה שיש באמת מציאות שבה הכל כאן, הכל כבר מוכן, אין יגיעה שם, יש שם רק שקט, רק מנוחה, והיא מציאות קיימת אך נסתרת. ובכל זאת אנחנו כביכול מתכתבים איתה, אנחנו בכל אופן יכולים לדבר עליה, יכולים להתייחס אליה, והאמת היא שהיא רפואה גדולה לעולם. אם מתבוננים בה ומעיינים בה, לדעת שבעצם הכל נמצא שם כבר, שבעצם מציאות הנצח היא איתנו. אז אלה דברים עמוקים שבעיקר אני חושב צריך לחשוב עליהם, להתבונן בהם, וזה נותן פרספקטיבה אחרת לחיים. הנצח איתנו. שיהיה יום טוב ושורות טובות.